יש לך בחור טוב? חכי את כל העבר. חכי את כל התמונות. לא, זה תמונות שאני לא יכולה בלעדיהן, רבנו. תגידי לי, מה יש לך באמא שלך? את עכשיו יש לך תמונות מהבר שלא נגמר. מה נותן לך התמונה הזאת? זה מזכיר לך טוב שרואים אותך בסט לחרפה? יש לה סרטון של מצלם את עצמה לחברה שלה, אני בסטלה, כפר עלייך, אני, עכשיו, חוזרת בתשובה, בן פורד יוסף, חוזרת בתשובה, חזרה בתשובה, כפר עלייך, חזרה בתשובה. למה זה טוב שזה נשאר? חכי, תשאירי תמונות מהתשובה שלך, מהמדרשייה, משיעור תורה, זה יטיב איתך, זה יחזק אותך, זה ירומם אותך. את משאירה תמונות מהמקומות שהפילו אותך ודרכו עלייך. אני יושב לפעמים עם משפחה, ואני תמיד אומר להם ככה, בשיחה ככה, אני אומר כמה צריך לדעת לחזק אחרים, שאם יש נשים שיש להם תמונות מהעבר עם בגד ים, ודברים לא צנועים, למחוק מהטלפון. אז אומרות לי, למה? כאילו, למה? אמרתי, מה זה למה? אישה שרואה את עצמה במקומות שהייתה לא צנועה, ועכשיו חזרה בתשובה. היא נזכרת באותו יום בים מהתמונה שהיא צילמה? כן. זה מוסיף לתשובה? אם עצמך בתמונה, סימן שאין לה חרטה. חרטה זה שלב ראשון בתשובה, סימן שלא חזר בתשובה. אם את נהנית מהתמונה שלך, לא צנועה, שהקדוש ברוך הוא מהתמונה הזאת ומהסיטואציה בך, ואת עדיין שמחה ממנה, זה לא תשובה. הייתה באילת עם כל החברות שלה, והיא לא יכולה בלי התמונות האלה. מה אני אגיד לך? ממש תמונות גן עדן. זה לא יזכיר לך טוב, זה לא יטיב איתך, אם הילדים שלך יראו יתביישו בך, אם בעלך יראה, ייפגע ממך. יגיד, איפה את היום, מה היית? וואי, וואי, מאי, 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 התחתנתי, השם ירחם. העבר צריך להיות מחוק. מאשת לוט לומדים שמי שמתבוננת רק אחורה, מסתכלת אחורה, היא בוכה, היא מלח. את רוצה ילדים צדיקים? ילדים מחונכים? קדושים נביאים? סתכלי קדימה. אל תחזרי למקומות של העבר. יש פה בחורה באשדוד, אני לא יודע אם נמצאת פה, לפני 3 שנים, באי לשיעור באשדוד, באה לי בשיעור באשדוד ואומרת לי, רבנו, לא מוצא את זיווג. אני לא מוצא את הזיווג שלי. למה הוא מתעכב לי? אמרתי לצדיקה, סימן שמשהו חוסם, מעכב לך, את צריכה לקבל צדיק אמיתי. אבל משהו אצלך עושה, אבל אני עושה, אני מנסה, אני משתדלת, ואני... רבנו, אני באמת, אמרתי לה, בסדר, יש לי שאלה עליי. התחלתי לדון איתה ככה וככה וככה וככה, לא מצאנו את הפתרון, באמת, הכל היה בסדר. אמרתי לה, את יודעת, את חוזרת בתשובה שנה בערך. ולפני השנה הזאת, את היית, אני זוכר שבאת בהתחלה היית רחוק מאוד. יש לך תמונות מהעבר שלך? אומרת, כאילו ברור? אמרתי לה, כאילו ברור, אבל למי זה ברור? אמרתי, כאילו, למי אין רבנו? אמרתי לה, למי שאין אייפון? אמרתי, אבל לכולם יש אייפון רבנו. אמרתי, בסדר, אבל לא לכולם יש את השכל שעכשיו יש לך. אז מה את רוצה שאני אעשה? אמרתי לה, שתמחקי את כל התמונות של העבר שלך. שאת תבואי לשידוך בלי דיסק און קי, בלי בזיכרון של המחשב, בלי בזיכרון של הטלפון, וספק אם אולי רק זיכרון במוח מדי פעם שצץ ותברכי ממנו. בא לך עכשיו הזיכרון של משהו? איך אומרת הגמרא, איך אומר הרב יורם אברג'ל זצ"ל? אומר, אין סוס אחד יכול לרחב על 2 נתיבים. סוס יכול על נתיב אחד לרחב. אז אם בא לך מחשבה, זה נתיב. תזיזי את המחשבה, נתיב אחר. אי אפשר לחשוב על 2 דברים בו זמנית. את לא סופרמן. אמרה לי, טוב, מה למחוק למשל? אמרתי לה, כל מה שקשור למקומות
שהשם יצטער בהם. אנשים שהשם בצער, דיבורים שהשם בצער, הקלטות של צער, כל מה שקשור שבורא עולם מצטער. אומרת, אם זה ככה, זה כל האייפון עד שחזרתי בתשובה. אמרתי לה, נו, ומה רע? אומרת, אבל היו תקופות ואתה יודע, עם הג'ינסים, רבנו, אתה יודע, אני... אמרתי לה, איזה ג'ינסים? חכי הכל, תקשיב לי. את רוצה בחור עם ג'ינס קרוע? את רוצה בחור עם עגינים באף? את כעת אשת חיל, את לא רוצה איש חיל, גבר שיבוא לך בן פורת יוסף, לא שרות, לא גמור. לא, רבנו, אני בטוח, אני רוצה רק שחור לבן. אני שחור לבן, בסדר, שחור לבן, אז חלס. מה, למחק, למחק, אבל קשה לי. מה, אני לא בסדר, אם לא הלך קשה, זה ברור שזה קשה. מה, הכל? אמרתי לך, תקשיבי טוב, קחי את הימים של 100 רגע שאת יודעת שאת תאורה, ואת מאושרת בעבודת השם, ושהתמונה הזאת, אפילו אחת תשאירי, מכל תקופה, אבל התמונה הזאת מזכירה לך תקופה טובה, תקופה של התבודדות, של התחזקות, של רחל אימנו, תמונה שבכית שם בתפילה, משהו שאם תראי זה ירומם אותך. אומרת, אם זה ככה מתוך 7,000 תמונות, יישארו לי בול 70 רבנו. אמרתי לה, ברוך השם, 70 תמונות, אבל עם גבר. מאשר 7,000 תמונות, עם העבר המלוכלך ובלי עתיד. וואלה. הייתי 3 שבועות אחרי זה עוד פעם באשדוד. היא באה לה, אומרת, שמע, אתה לא מאמין, היה לי קשה, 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 קשה. ביום הראשון מחקתי איזה 2,000, אחרי זה עוד, ועוד, ועוד, ועוד. אני נשבע אתך אתמול, בלילה לפני השיעור שלך, אמרתי, אתה תבוא, לא נעים לי, אם תשאל אותי ותראה אותי, מה תגיד לי, מה... אמרתי לה, ו... היא אומרת לי, אולי תמונות עם אבא ואמא? אולי תמונות עם אחי הקטן? אולי תמונות של הכותל? השארתי אולי 30 תמונות מלפני התשובה. אמרתי לה, עכשיו אני אומר לך, שמי ייתן והקדוש ברוך הוא יסדר לך גבר, שתלכו קדימה בלי להסתכל אחורה. אמרה אמן. לפני 2 היינו בחתונה שלה, פה באולם הרמוניה. ולפני 1 היא באה עם בטן לשיעור שלי, ואמרה לי שבהיריון לבן זכר, ואבא שלה עומד לשבת סנדק. היום, אם אני לא טועה, היא כבר בהיריון 2, עם חיים מאושרים, בלי עבר מלוכלך, אבל עם עתיד מזהיר פנים. זה שאתה מוכן למחוק את העבר שלך.